אבל זה היה נורא נחמד מבחינתי. הרגשתי שאני משתפת אתכן, כי בטוח נתקלתן בדבר כזה. אם את בונה ציפורניים וצופה בערוץ, את מבינה טוב מאוד על מה אני מדברת. אז זהו ניסים, הספר שלי, אני מתה עליו, הוא מדהים ומהמם. זה הכי חשוב שהוא ספר עם נשמה. הסער שלי אני לא מסתדרת איתו, מי שמכירה אותי מהערוץ הראשי יודעת את זה, הוא ארוך והוא נפוח והוא מקורזל, וכן אני גם צריכה שורש, אבל אין לי זמן היום לעשות. ניסי מחליק לי את כל השיער. אני לא רוצה להגיד מילה אחת שלא יחשבו משהו אחר, אבל מאוד קשה לנו כבונת ציפורניים לתפקד על השולחן ולהתרכז בעבודה, כשצריך לשים לב שהילדים לא נוגעים לנו במשהו, והלקוחה מתחילה להפך לעצבנית, ובצדק. ואין מה להאשים את הילד, הילד מסכן, הוא לא יכול שעה שלמה לשבת ולשחק בטלפון, ולא לדבר, ולא לקום, ולא לגעת, והוא לא יכול. עכשיו, אני מבינה שזה חופש גדול, אני מבינה שאין בייביסיטר, אני מבינה הכל, אבל זה מגיע לידי מצב שזה הופך את הלקוחה ואותכן לעצבניות. והכי גרוע, שזה יכול לפגוע בעבודה. טוב, היום זה יום של לקוחות, ואני פשוט משתפת אתכם. הגיעה אליי לקוחה חדשה בערך לפני חודש, וקבעה תור. והתור שלה היה בבוקר, והיא לא הגיעה. והגיעה אחרי צהריים, ואני אומרת לה, מה את עושה פה? אז היא אומרת לי, יש לי תור בחמש. אני אומרת לה, ממש לא. היה לך תור בתשע בבוקר. אני אמרתי לך, תזוזי רק עם הבוקר. את אחלה, את בן אדם מתוסבך. את לא יודעת מה את רוצה ממני. את יודעת מה את רוצה בכלל? כן, אני יודעת. אני רוצה. זה מה שאמרתי. את פסולה. את חייבת. את פסולה. את חייבת. פסולה. פסולה. את גם נפסלת, כי לא הייתך להגיד שניים, הייתך להגיד רק אחד. שימו לב, פמלות. פמלות. שמתם לב? שמתם לב? כל שנייה וכל חצי שנייה של היום את חופרת. עצבן אותי בך. פסולה מראש. פסולה מראש. אם אני אקח. היי בנות, הרבה מכם אמרו לי שמזמן לא הלכתי לאכול צהריים. השעה כבר עברה חמש מזמן והיא לא הגיעה. ואני רוצה להגיד לכם שאנחנו מתמודדות עם הרבה מאוד דברים. אבל אין הרבה ברירה, כאילו, לפעמים זה קורה, לפעמים לקוחות מבריזות, ולכן השילוט הזה כאן, לקוחה יקרה, קבעת תור ושכחת להודיע לי על ביטול, בתור הבא הטיפול יעלה כפול, הוא הכרחי. באמת שאני לא יכולה להגיד שום דבר, אבל זה כאילו כואב לי בשבילה, לא שכאילו זה מעצבן אותי אישית. היא באה למילוי, עשיתי לה מילוי ועשיתי לה לק ג'ל, והיא לא כל כך התחברה לצבע. אז היא סימסה לי שהיא רוצה שהצבע מרוח, הלק ג'ל מרוח לא יפה, ושהיא רוצה להחליף את הצבע. מה זה לא מרוח יפה? לפני 3 שעות הייתי אצלי, מה זה לא מרוח יפה? אז רשמתי לה, אין בעיה, כאילו לא מרוח יפה, תבוא אני אתקן לך, אבל להחליף צבע זה בעלות חדשה של טיפול נוסף. והיא כתבה לי, אין שום בעיה, עיקר שאני אהיה מרוצה, וכאילו כואב לי. לא יכולה ממש לדבר, וזה קשה לי לא לספר, אבל כבר הוצאתי פרומו על זה, על הראשי מניקור, והמון ממכן מתקשרות לענת ושואלות מה עם הראשים, מה עם הראשים. אז העניין הוא שאני פשוט שולחת את זה למפעל בחול, וכל פעם אני מנסה את צורה שונה וגדלים שונים ושינון אחר, כי אני ממש חשוב לי להגיע לראש שיוף מדהים, מדהים למניקור. אנחנו המון מבטרות, המון... רגע. הלו? אני. כן? מה קורה? בסדר, מאמי. לא, למחר אין לי וגם לא ליום חמישי, אלא אם כן את יכולה לבוא בצהריים.